היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. זהו, אנחנו בשבוע האחרון של הערוץ שלי, אני לא מאמינה שזה קורה. אני ראיתי את המיליון ואחד בקשות שלכם, כולם ביקשו ממני לעשות אשלי חופרת ומתאפרת אחד אחרון לפני שאני מפסיקה לעלות סרטונים לערוץ, אז זה מה שאני הולכת לעשות היום. עכשיו, היום זה הולך להיות שילוב של אשלי חופרת ומתאפרת יחד עם גרירה מספורה. אם אתם עוקבים באינסטגרם, אתם יודעים שהייתי בטורונטו, זה היה ממש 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 כיף. לקחתי את ליה ואריה ונסענו שלושתנו, וזה כזה אחרי 3 שנים שלא הייתי בקנדה, כן? אתם יודעים, קורונה וזה, פעמיים בשנתיים האחרונות היינו אמורים להיות שם עם הילדים במשך הקיץ, וזה כל הזמן התבטל, ובגדול מה שקרה, טוב, למה אני לא מתאפרת תוך כדי? אני כאילו מתחילה להתחיל לשבת ולדבר במקום לעשות אשלי חופרת ומתאפרת, אז אוקיי, בוא נתחיל ואז אני נדבר תוך כדי. אני הולכת להתחיל עם The Luminizer, אני ממש מתרגשת להראות לכם את זה, למרות שזה לא קרוב ללהיות מוכן, אבל כמו שאתם רואים, זה כבר מיוצר, פשוט כרגע זה נמצא ביצור כולו, זאת אומרת זה רק סמפל שאישרתי בעצם את האריזה עם זה, אתם יכולים לראות שעדיין יש כזה מדבקה מהמפעל והכל, אבל ככה זה באמת הולך לראות, ואני יודעת שכולם, יואו, הכיסא הזה עוד שנייה הולך להישבר, כי אני הולכת ליפול בסרטון, כן? זה ברור, כי יש פה בורג שיצא מהכיסא והייתי יותר מדי עצלנית לחבר אותו בחזרה, אמרתי יאללה, לא משנה, אני שוב בזה, אני מרגיש את הכיסא, כאילו. בקיצור, זה הסרום החדש שלי, שאני מניחה שאני אשיק אותו סביב אפריל, אני מקווה מאוד שזה יקרה לפני פסח. זה The Luminizer 7-in-1 Serum and Primer Dew Drops, והנה השם החדש של המותג שלי גם. אז זה מוצר שבעצם משלב בתוכו 5 דברים שקשורים לטיפוח, 2 דברים שהם בעצם הופכים את זה גם לפריימר. אני שמה בין 4-6 טיפות ככה על כל הפנים. אתם רואים שיש בו גוון ירקרק, זה עוזר מאוד לגלו, בעצם נותן כזה לומינוסיטי. יש פה רכיבים מדהימים, פלולן ותמצית הייביסקס, שבעצם, כמו שאמרתי, יש מלא פעולות שהדבר הזה עושה, אז מבחינת טיפוח, זה כמובן נותן לחויות, יש בזה, זה עשיר מאוד באנטיוקסידנטים וויטמין C, ככה שזה שומר על הפנים שלנו מרדיקלים חופשיים, הוא בעצם עוזר לחילוף חומרים בפנים, עושה פילינג עדין ככה לשמור על נקבוביות נקיות למי שמתאפרת, מה עוד זה עושה, זה מעודד יצירת קולוגן וחילוף של תאים מתים בעור שלנו, ככה שזה מאוד עוזר לענייני אנטי-אייג'ינג, זה מוצר שבאמת באמת מתאים לכל סוגי העור ובאמת באמת לכולם. מעבר לעניין של הטיפוח, יש בזה גם את העניין של הפריימר, רגע, השמש יצא וזה מתחיל להיות too bright, אז יש בזה בעצם את הלומינוסיטי, את הגלו, כמו שאתם רואים, וגם ברגע, אתם רואים שזה היה מאוד מאוד נוזלי, ברגע שככה מערבבים את זה טוב על הפנים, מגיע איזשהו רגע שזה מתחיל להיות כזה קצת דביק, אבל דביק בקטע טוב, והסיבה לכך זה בשביל שהמייקאפ יתפס, ידבק לפנים ואז לא יזוז, אז זה מאוד מאוד עוזר בעמידות ולונג'ביטי של איפור, וכל הסיבה שבעצם ייצרתי את המוצר הזה, זה הולך כאילו עם הפילוסופיה של המותג שלי, שכל מוצר יעשה גם וגם וגם וגם. יואו, השמש ממש חזקה, רגע, נסגור טיפה, נראה לי יותר טוב. אז זה עושה גם וגם וגם, כמובן שרק רכיבים טובים וטיפוח ודברים שיעניקו באמת הרבה טוב לאור. אני מאוד מתרגשת לגבי המוצר הזה, אני כאילו לא רוצה שהסרטון הזה יהפוך לכזה השקה למוצר, כי כמו שאמרתי, הוא יהיה כך, כנראה למחירה רק סביב אפריל, אבל אפשר לערבב את זה לתוך המייקאפ, אפשר להניח את זה כטיפוח בלבד, אפשר להניח את זה מעל הטיפוח כשלב אחרון, כפריימר, זאת אומרת, אני הייתי באמת עם הטיפוח שלי עד עכשיו, ושמתי את זה עכשיו כרגע כסטפ אחרון, אגב, יש לי SPF על הפנים, אז הוא עובד גם סבבה מעל SPF, שזה היה לי משהו סופר חשוב, כי כל הרעיון מאחורי המוצר הזה הגיע מתוך זה, הנה, תראו, השמש עכשיו
נעלמה, וכאילו התחיל להיות לי חשוך. לא, לא, זה חרפן אותי. כל המחשבה שלי למוצר הזה הגיעה מתוך זה שתמיד יש לי את הדילמה הזו, גם בתור מישהי שמתאפרת וגם בתור מאפרת שמאפרת מישהי נשים אחרות, שפריימרים הרבה פעמים לא יושבים טוב עם הטיפוח שממתחת, ואנחנו לא יכולים לשים המון פריימרים מעל SPF, כי אז הם עושים ממש בוץ וגרגרים על הפנים, וזה ממש חשוב לשים SPF ביום יום. אז הרבה פעמים הייתי פשוט מוותרת על השלב של הפריימר ביום יום, ומנגד שהייתי מאפרת לקוחות מקצועיות, הייתי מדלגת על כל שלב הטיפוח, כי אני רוצה להשתמש בפריימר לאיפור ערב, אבל אם את לא משתמשת, אם יש לך אור שהוא מיובש, ואת לא משתמשת בלחויות לפני, אז בעצם נורא נורא קשה לטשטש מייקאפים, וגם זה פוגע בעמידות, כי באיזשהו שלב האור מתחיל כן להפריש שומנים, כי הוא מרגיש מיובש, אז הוא צריך את האיזון הזה עם הלחות. בכל מקרה, הרעיון הזה באמת למוצר הזה מגיע מתוך אמיתית צורך, ולא ראיתי שום מוצר קיים כזה. בשוק, שהוא באמת סרום ופריימר שפשוט מונע את כל השלבים המיותרים. זאת אומרת, זה מוצר שהוא גם וגם וגם. אני ממש מתרגשת לגביו. אל תשאלו אותי עדיין מחיר, כי עד שהוא לא יגיע לארץ ואני לא ידע את העלויות של השילוח, אתם יודעים, הובלות עכשיו זה דבר מאוד מאוד יקר ואין קונטיינרים וכאלה, אני לא יודעת להגיד לכם בדיוק מה המחיר יהיה. אז פשוט יצטרכו להתעדכן דרך האינסטגרם של המותג או דרך האינסטגרם שלי בהמשך. בכל מקרה, אתם יכולים לראות איזה יפה הוא, ואני מתה עליו בימים שאני לא מתאפרת בכלל, כי הוא באמת עושה את האור נורא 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 יפה. אוקיי, let's go. בקיצור, גרירה. אז שהיינו בטורונטו, אז קניתי מלא דברים. אחד מהם זה הלבז' ווטר טינט של שנל. אתם בטוח כבר יודעים שאני מאוהבת במוצר הזה, אני לא אפתח את זה כי יש לי אחד פתוח, אני פשוט יודעת שאני תכף אסיים אותו, אז קניתי עוד אחד. אני אגיד לכם את האמת, הוא נורא יקר בקנדה, האיפור והטיפוח בקנדה יקר, אפילו יותר משתלם לקנות את הדברים האלה באירופה, כי באירופה מקבלים את הטקס פרי, מה שלא מקבלים בקנדה או בארצות הברית. אז בארצות הברית כאילו דברים הם יותר זולים, בקנדה פחות, קנדה יותר יקרה מארצות הברית, ויחד כאילו עם זה שלא מקבלים טקס פרי, זה כאילו לא כזה משתלם. ולכן אתם תראו שגם לא קניתי יותר מדי איפור בקנדה, אבל הדולר הקנדי כרגע נורא נורא נמוך, אז בקיצור, חלק מהדברים היו משתלמים וחלק מהדברים לא, אבל בואו נגיד את האמת, גם לא הייתי צריכה יותר מדי איפור, קניתי רק דברים שידעתי שאני רוצה לבדוק ולקנות, ועוד איזה שני מוצרים שככה הלהיבו אותי על הדרך בזמן שהייתי שם. אני משתמשת ב-Airbrush החדש שלי, כמו שאתם רואים זה גם ללא הלוגו עדיין, זה באמת סמפל, יש פה אפילו כזה. והמפעל, את המברשות שלי, הליין החדש של המברשות בעצם עם הצורה החדשה של, זה בעצם מ-recycled resin, שזה לא עץ, זה הרבה יותר עמיד, והוא בצורה של משולש, ככה ייצרתי מברשות חדשות שעם שיער הרבה יותר חדשני מבחינת טכנולוגיה, כי דברים השתנו בחמש שנים האחרונות מאז שהתחלתי לייצר מברשות, ובאמת עם הידית החדשה, כי רציתי לייצר משהו שיהיה עוד יותר נוח, וזה מאוד מאוד מזכיר, כמו שאנחנו מחזיקים עט או עיפרון או צ'ופסטיקס, אז אנחנו ממש רגילות להחזיק דברים ככה, ואני חושבת שהאחיזה הרבה יותר נוחה, ואני ממש מתרגשת לגבי הליין החדש. בקיצור, הוא יהיה ככה, אני חושבת שמשהו כמו בשבועיים הקרובים כבר ייפתח המחירה, אבל שוב, זה אשלי חופרת ומתאפרת, אז אני לא רוצה כאילו כל היום, אני ממש גרועה בזה. לשבת פה ולהמליץ על מוצר אחר, שהוא לא מהמותג שלי, אני יכולה לעשות את זה עכשיו חצי שעה ולהרגיש שלמה עם עצמי וסבבה, אבל ברגע שזה מגיע כאילו לדבר על מוצרים מהמותג שלי, אני מאוד מאוד מפחדת, אני תמיד כזה נורא לא רוצה שאנשים יגידו שאני רק מנסה לדחוף מוצרים שלי, ואז מה שקורה זה שאני עושה בדיוק הפוך, ואני בקושי מסבירה את המוצרים שלי, או את המחשבה, את האיך להשתמש, מתוך הרגשה כזאת לא נעימה, וזה לא נכון, כי אני יודעת שאתם קונות את המוצרים שלי, אז כדאי שאני לפחות אספר לכם על למה ומה היתרונות, כאילו יש כאלה שאומרות לי,
אנחנו לא צריכים לדעת, אנחנו יודעים שאם את ייצרת את זה, זה טוב, זה לא מעניין אותנו, אבל זה נורא חשוב שתבינו למה מוצרים לוקחים לי כל כך הרבה שנים להוציא, זאת אומרת, כי אני באמת עובדת עליהם מלא. בכל מקרה, זה משהו שאני יודעת, אני יודעת על עצמי, תמיד עדן הייתה אומרת לי, את לא מספיק מדברת על המותג שלך, ולמה את מרגישה בנוח תמיד לפרסם מותגים אחרים ואת שלך לא? לא יודעת, זה משהו עם עצמי. לקונסילר, קניתי את הבייביק הקטן הזה של טארט, אני מאוד אוהבת את הקריסלס קונסילר, פעם קודמת פשוט קניתי בגוון שלא היה לי טוב, אז הפעם, אני באמת צריכה יותר מדי קונסילרים כי יש לי, אבל רציתי פשוט לוודא מה הגוון הנכון שלי שאני אדע לפעם הבאה, אז לקחתי אחד פיצפוני, זה עולה $13 לצורך העניין, המייקאפ אימאלה, like $80, מה זה הדבר הזה? שוב, דולר קנדי, אז זה קצת שונה, זה כפול 2.7 ולא 3.5 כמו אמריקאי, אבל עדיין. קיצור, אז הפעם לקחתי גוון N13N, ואני חושבת שזה יהיה לי טוב. אני פשוט פעם קודמת לקחתי, אבל מה זה אפליקטור הזה? הוא נוראי. וואו, ממש. כאילו, לא מוציא חומר. פעם קודמת לקחתי גוון, הוא היה יותר מדי צהוב בשבילי, וצהוב מתחת לעיניים שלי לא טוב לי, בכלל. לוקחת את הבייבי ביי ביי, ובעצם תופחת. את הבייבי ביי ביי זה כאילו יישאר כרגע במותג שלי כמו שהוא, כי באמת לא הרגשתי צורך לשנות אותו, אני ממש אוהבת אותו, ונשאר לי עוד במלאי, אז גם לא, כרגע לא ייצרתי עוד עם הידית החדשה, כי חבל, יש לי כאילו במלאי. אני הולכת לעשות היום כאילו איפור סופר קליל, כי אני לא עושה את זה משהו מיוחד, אבל מה שכן, אני צריכה להיות שזופה יותר, כי אני ממש לבנה. אז אני משתמשת בשנל לבז' Healthy Glow Bronzing Cream. אני בלחץ טיפה מזה שאני מפסיקה לעשות יוטיוב. כאילו מה זה מלחץ? לא לחץ, לחץ זה לא המילה. אני עצובה. אני אמשיך לשבת ולצלם, ואני רוצה בסרטון הזה בעצם לשתף אתכם קצת לגבי התוכניות שלי לעתיד. המון אנשים כתבו לי עכשיו שהיינו בטורונטו, אגב התחלתי להגיד, אוקיי, I'm gonna be super jumpy in this video, התחלתי להגיד שבעצם הבנות היו כל כך מוכזבות מכל הנסיעות המבוטלות בשנתיים האחרונות לטורונטו, היינו אמורים פעמיים להיות שם כאילו כל הקיץ, ושהם יהיו כאילו בסאמר קמפ כזה וזה יתבטל, שבעצם מה שקרה זה שהיה בבלק פריידיי מבצעים באלעל, ופשוט נכנסתי לאתר של אלעל כדי לראות כאילו מה, מו, מי, אמרתי אולי, לא יודעת, איטליה, צרפת, whatever, ואז ראיתי כאילו כרטיסים לקנדה $500, שזה ממש זול, כאילו בדרך כלל, אם אתם מבינים, בדרך כלל טיסות לקנדה, נגיד בקיץ זה יכול להגיע אפילו עד $2,000, ובתקופה כזאת של השנה זה בין 1,200 ל-1,500, ולראות את זה ב-500 היה כזה אימלה, וואו, זה לא קורה. אז אמרתי, יאללה, אני אזמין כרטיסים לי ולבנות, ונראה מה יהיה, ואם יהיה קורונה וזה וזה, אז נבטל. וממש השארתי אותם בבית כל השבוע שלפני הטיסה, כי לא רציתי שהם יקבלו קורונה וזה ידפוק לנו את התוכניות. וממש כאילו שבוע לפני שטסנו, כל טורונטו כאילו נפתחה עוד פעם, הקניונים, המסעדות, כי הכל היה ממש ממש סגור, וזה הרגיש כאילו סבבה לנסוע, והאמת, כל החברים שלי בטורונטו, היה להם בדיוק עכשיו את האומיקרון, אז הרגשתי כל כך בנוח להיות איתם, כי כאילו הם היו חולים ממש לפני שבועיים, ואז, אתם יודעים, מרגישים הכי בנוח להיות ליד אנשים שהרגע היה להם, אז זה היה מדהים, יכלנו להיות אצל חברים בבית ולא להיות בלחץ, כאילו לא היינו צריכים להיות עם מסכות, לא כלום, כל החברים הכי טובים שלי היה להם את זה. גם בארץ, האמת, אני כבר לא מכירה אף אחד שלא היה לו, חוץ מאיתנו. טפו, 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 באמת. ואני יודעת שהרבה פעמים שאני אומרת את זה לאנשים, אז אנשים אומרים, יכול להיות שהיה לך את זה ולא ידעת, ואני כזה לא, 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 לא יכול להיות, כי אנחנו באמת מאלה שהיינו פנאטים, וחוץ מזה שמבחינת הגנים וזה היינו חייבים לבדוק כל יום ראשון וחמישי, כאילו גנים ובתי ספר, אבל מעבר לזה, לכל דבר שהיינו צריכים תו ירוק, כאילו עשינו בדיקות, ונסענו למלונות כאן בארץ ועשינו בדיקות, וכאילו כל אפצ'י קטן עשינו בדיקות, ככה שיצא ש... מישהו במשפחה עשה בדיקה לפחות כאילו פעם ביום, כאילו כל יום יצא שמישהו עושה בדיקה, לפחות מישהו אחד עושה, ואתם יודעים, לאף אחד לא יצא חיובי כאילו כל התקופה הזאת, אז אני די בטוחה שלא היה לאף אחד מאיתנו. Anyways, אני משתמשת עכשיו במוצר של רבלון שקניתי בסופר פארם לפני איזה חודש, הוא ממש טוב, אמיתי קניתי אותו בגלל שיש עליו את הסימן של וונדר וומן,
not gonna lie. זה eyeliner stick כזה, בגוון guilt. Guilt, yeah. 872. Silky shimmer eyeshadow. בקיצור, eyeshadow stick כזה, והוא ממש... ממש סבבה, גם מבחינת הפורמולה וגם מבחינת הגוון, וכאילו אתם יודעים, זה כזה קל, אני פשוט שם את זה על כל האפף. הגוון הספציפי הזה נורא נורא נורא, נראה נורא נורא טבעי עליי, כמו שאתם יכולים לראות. וביום יום אני לאחרונה מאוד אוהבת ככה לשים כזה איזה צללית קרם וביוש, כאילו. יואו, מה התחלתי להגיד? אני כאילו מדברת כל כך הרבה... טוב, אשכרה שלי חופרת ומתאפרת. התחלתי, רציתי לספר לכם על התוכניות שלי לעתיד. אז בקיצור, הרבה אנשים כאילו נורא התבאסו וכתבו לי כזה דיאמים וכאלה שהיינו בטורונטו, איזה עצוב שאין ולוג וממש דיכאון ואיך אין ולוג מקנדה וכזה. ורגע, איזה צעד זה. ואני אגיד לכם מה, אני הולכת להמשיך לצלם סרטונים. פשוט אני לא הולכת להעלות אותם ליוטיוב, ומה זה אומר, מה התוכנית שלי, אני לא מאמינה שאני מספרת לכם את זה לפני שזה אשכרה קורה, כי אני מאלה שאני לא אוהבת יותר מדי לדבר עד שמשהו לא סגור, אבל אני אשתף אתכם בגלל שאני יודעת שאני כבר לא אהיה פה בזמן הקרוב, אז אני אשתף אתכם לגבי התוכניות לעתיד הקרוב. אני באמת, היה נמאס לי מהעניין הזה של צפיות ביוטיוב, זה הלחיץ אותי, זה גרם לי... לחשוב יותר מדי על עניין הצפיות ולא לחשוב באמת על התוכן ומה אני רוצה להגיד ואיך אני רוצה להגיד ואם הסרטון צריך להיות ארוך או קצר או באיזה שעה להעלות אותו, כאילו יש כל מיני פקטורים כאלה שצריך לחשוב עליהם כשבעצם מייצרים סרטונים ליוטיוב בשביל שהאלגוריתם יאהב אותך, בשביל שכאילו תופיע לאנשים בסאבסקריפשן פייג', בהום פייג', בפיד וכולי. וזה פשוט נמאס לי, כאילו לא רציתי לחשוב כל הזמן על התוכן שלי ממקום עסקי. ולכן, רגע, סורי, דברים נופלים לי פה. ידעתי שאני רוצה לקנות סטיק כאילו... או משהו של ברונזר כאילו נוזלי, קונטור נוזלי, אז המליצו לי בחנות של בספורה, על זה של קאט ון די שהוא חדש, זה גוון Fair Cool 90, ובעצם אתם יכולים לראות שזה, כאילו אמרתי להם אני רוצה משהו כמו הקונטור 1 של צ'רלוט טלברי, משהו שהוא סופר קליל וכזה, הם המליצו לי על זה, אתם יכולים לראות, זה נורא נורא נוזלי, עוד לא יצא לי לנסות, אז עכשיו ננסה, אוו מן, לא הבאתי, שיזלר, רגע, אולי יש לי פה אחד. בואו נעשה כזה קצת פה ונראה. זה אמור להיות סופר עדין וטבעי, וזה בעצם מה שרציתי. Oh yeah, super blendable. סופר. יכול להיות אפילו טבעי מדי? I don't know. בואו ננסה את זה באף ואז נדע, אבל נעשה עוד קצת פה. אז מה התוכניות שלי? התוכניות שלי הם כאלה. אני בעצם בונה אתר חדש ואפליקציה. ואני ארצה שהתוכן שלי יישב באתר שלי ובאפליקציה שלי, ושהוא לא יהיה תחת המנגנונים של יוטיוב. זאת אומרת, בגלל זה אני אומרת, אני כבר לא אהיה יוטיוברית, אבל אני עדיין אעצר תכנים, ואני עדיין אעלה ולוגים. פשוט הם יישבו בפלטפורמה אחרת. אני יודעת, הרבה אנשים אמרו, זהו, היא הולכת עכשיו לטיק טוק ולזה. זה לא העניין של עכשיו ללכת לטיק טוק בגלל שטיק טוק הוא טרנדי, זה ממש לא. זה יותר באמת ממקום של, טוב קשה כאילו להיות מדויקת עם זה בגלל שזה כל כך נוזלי. זה יותר באמת עניין שאני רוצה, טוב אני אשתמש בקריס וויז כדי לטשטש את זה. אני רוצה אני לקחת שוב בעלות על התוכן שלי. לא רוצה להיות תלויה ביוטיוב, בגוגל, במנגנונים כאלה או אחרים, באלגוריתמים. לא רוצה שכל הזמן ישבו אותי לאנשים אחרים, כאילו מבחינת צפיות. אני לא אוהבת את התחרותיות הזאת שנהייתה ברשת. כאילו זה צריך להיות פשוט על התוכן. כאילו תמיד תמיד רציתי שהכל יהיה כאילו על התוכן ולא על כל המסביב. ולצערי כאילו גם אני נפלתי לזה. גם אני פתאום היה... אכפת לי, וגם אני השתמשתי במונחים האלה של הכי גדולה ביוטיוב וכזה, זה לא מעניין מי הכי גדול, מי יש הכי, זה לא מעניין, ובשביל
להחזיר אותי למקום שבו אני פשוט עושה את זה מתוך האהבה האמיתית, הרגשתי שאני חייבת להתנתק מהפלטפורמה. עוד משהו שידעתי שאני רוצה לקנות זה עוד soft pinch blush ודיווי בלש, כאילו כאלה של Rare Beauty, של המותג של סלינה גומז, כי אני, יש לי אחד בגוון בליס, והוא מושלם ברמות, וידעתי שאני רוצה לקנות עוד, וגם Makeup by Mario, המליצה לי בחנות המוכרת לקנות את הסומק סטיק הזה, שלו, אז נראה לי אני אנסה את שלו היום, בואו נראה, זה מגיע בצד אחד עם מברשת נורא נורא זויה, שכאילו תכלס אין מה לעשות איתה, ולא משנה, וזה זה, אוי, רגע, זה, זה גוון כאב יותר ממה שחשבתי. אוקיי. אוי, לא הבאתי את המברשת האלכסונית שלי, שאני אוהבת לסומק. אוף, את הדיפיוזר. טוב, לא נורא, אני אשתמש בזה. טוב, אני אעשה ככה, כי אני מפחדת, אני לא מכירה אותו, אני לא יודעת כמה הוא חזק. שים קצת פה. זה לא מסוג הגוונים שאני באמת אוהבת. למה המליצה לי על זה? זה כזה נורא אדום בשבילי. בגלל שיש לי אדמומיות בלחיים, אני בדרך כלל אוהבת דברים שהם יותר ורודים ופיצ'ים ופחות אדומים. כאילו, אתם רואים איך ישר זה... I don't know. זה לא מה שרציתי. איזה מוזר. באמת פרסום, זה כאילו לא... לא גוון טוב לי! למה אני מקשיבה להמלצות מהאנשים? נשבעת לכם, הנה שני המוצרים שכאילו היא המליצה לי עליהם. בסדר, כאילו הזה של קאט ון די בסדר, לא יודעת. בסדר, לא יותר מזה. אני הולכת לנסות את המוצר שאני באמת רציתי לנסות כי הוא היה נראה לי טוב. זה בגוון happy blush, אתם רואים? That's my color. והוא dewy. אז בואו ננסה קצת מזה. אין, אני חייבת גוונים כאלה, שמחים. Oh wow. A little goes a long way. אוקיי, שמתי יותר מדי, אבל הגוון הרבה יותר נכון לי. וואו, סופר דיוז, אוקיי. עוד מוצר שרציתי לנסות, פשוט רציתי עוד אחד, כי גם את ה-Light Illuminator, ה-Liquid Illuminator הזה של Rare Beauty, יש לי גוון אחר, נראה לי קוראים לו Enchant, כן Enchant, והוא מעולה, ולא היו עוד גוונים במלאי, כאילו יש לה מלא, והגוונים שרציתי לא היו במלאי, היה רק את זה, Outshine, הוא נראה לי נורא צהוב, אבל... אמרתי אני אנסה אותו, כי בגלל שאני באמת ממש אוהבת את השני, מבחינת הפורמולה, אמרתי ננסה גם את זה. אז זה בסדר, זה לא צהוב מדי. זה כזה גולדני. בסדר, אני יכולה לזרום עם זה. אין ספק שהאנצ'נט יותר יפה עליי, אבל לא משנה. אז בקיצור, זה ייקח כמה חודשים לבנות את האתר החדש, ואני רוצה לעשות כזה אתר e-commerce גם חדש, והחלום שלי זה שהאתר הזה בעצם מעבר לתוכן, אני ממש רוצה לעשות עמוד באפליקציה עם כל מיני קודים, קוד קופונים שיש לי. מה הכוונה? רגע, איפה הג'ל הגבות? הוא היה פה. איפה אתה? טוב, בוא נגיד לפחות ריסים בינתיים. בקיצור, אז אני רוצה שיהיה לי עמוד באפליקציה, בשביל שלא כל הזמן, אתם יודעים, אני עושה דברים מסחרים מן הסתם באינסטגרם. עם סווייפאפים ולינקים וקוד קופונים וכאלה, ואני יודעת שזה יכול לתת תחושה שכאילו כל האינסטגרם שלי מוסחר וכאלה, אבל אני גם באמת חושבת שזה... מעולה לעוקבות שלי לקבל קוד קופון, זאת אומרת אם הן יכולות לקנות משהו ביותר זול דרכי, למה לא? כאילו גם עם זה שאני מרוויחה על זה משהו, אני עדיין חושבת שיש בזה ערך, כן? לקהל שלי. אז מה שאני רוצה לעשות, זה בעצם אני רוצה שיהיה לי שם עמוד, עם כל הקודים, קופונים ולינקים שיש לי בעצם, ואז למעשה אני לא צריכה כל הזמן... לשים באינסטגרם סווייפ אפ קודים בלה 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 בלה. כאילו אני כבר לא עובדת עם מונואר, אבל כשהייתי עובדת עם מונואר, הרבה אנשים היו כותבים לי סתם בלי קשר לכלום, כאילו באמצע החודש, אשלי מה הקוד שלך לרנואר? מבינים? וכאילו לא רציתי כל הזמן לעלות, כאילו הנה הקוד, הנה הקוד, הנה הקוד, הנה הקוד. אז אמרתי, מה שאני יכולה לעשות זה שיהיה עמוד, ושכל הזמן לכל אתר או חברה שיש לי קוד או לינק או whatever הנחה, שאני אוכל להשאיר שם,
ומי שרוצה יכולה להוריד את האפליקציה ופשוט כאילו להיכנס לשם, נגיד היא רוצה לקנות משהו, אז היא יכולה לקנות, להיכנס לעמוד הזה ולראות למי יש לי בעצם קוד או הנחה, ואם בא לה להשתמש, ולא כאילו שאני לא אצטרך להרגיש שאני דוחפת את זה, אתם מבינים? שוב, קצת במטרה שלי של כאילו להחזיר, לחזור קצת אחורה בזמן, כאילו לפני ימים של דברים מסחרים, אני לא חושבת שזה רע שאנחנו עושים דברים מסחרים, כן, ברשת, כאילו בסופו של דבר זה הדרך שלנו להתפרנס, אבל צריך לעשות את זה בעיניי בטעם טוב ובטקט, וכאילו שעדיין הקהל ירגיש שהוא מקבל ערך ולא רק פרסומת כל היום. תמיד זה היה לי נורא חשוב, ואני יכולה להגיד לכם את האמת, שבשנה האחרונה אני פשוט אומרת לא לשיתופי פעולה באינסטגרם, לא בגלל שאני לא אוהבת את המוצר, הרבה פעמים כי אני לא רק שאוהבת את המוצר, זה מוצרים שאני משתמשת בהם בעצמי ביום יום, אבל אני לא רוצה לעשות שיתוף פעולה או איזשהו קמפיין איתם, כי כל מה שהם רוצים זה שאני כל הזמן יעלה סווייפ אפ ולינק וסווייפ אפ ולינק וקוד קופון, וכאילו שזה יהיה סופר מחירתי, וזה לא, זה לא מה שאני רוצה. אני כל הזמן אומרת להם, אין לי בעיה, אני יכולה כאילו להעלות לכם סקירה על המוצר, אני יכולה להראות את המוצר בשימוש, תאמינו לי שהקהל מעדיף את זה ככה, כאילו הם מעדיפים פשוט לראות אותי משתמשת במוצר, ואם הוא טוב הוא טוב, והם יראו את זה, כאילו לבד, לא צריך כל הזמן שכאילו אשלי תגיד, הנה, הנה הלינק, כנסו לקנות, כנסו לקנות, אתם מבינים מה אני אומרת? ואני יכולה להגיד לכם שהחברות ומשרדי פרסומים, הם כאילו לא זורמים איתי על זה, הם כאילו רוצים לינק וקוד, כדי שהם יוכלו למדוד כמה אנשים הלכו ורכשו דרך ההמלצה שלי, וכאילו הם לא מבינים שזה לא עובד ככה. הרבה פעמים אנשים יראו המלצה שלי ולא ילכו ויקנו את זה באותו רגע, אבל אחר כך מתישהו משים כאילו בחנות הם יראו את המוצר, אוקיי, וזה סבבה, אני אנסה את זה. אני יודעת שלפחות אצלי זה ככה, אני רואה מלא יוטיובריות בחול, הן מסקרנות אותי לגבי איזשהו, מצליחות כאילו לסקרן אותי לגבי איזשהו מותג או איזשהו מוצר, אני לא דווקא רצה באותו רגע ולוחצת על לינק. הרבה פעמים, כמו שעכשיו, הייתי בספורה ואני כזה, זכרתי שמישהי המליצה על המוצר הזה של סטילה, אבל לא זוכרת אפילו מי, אבל הנה קניתי. אתם מבינים מה אני אומרת? אז אני חושבת שעדיף ככה. תמיד הייתי אחת כזו ששוחה נגד הזרם, ולא הסכמתי לעשות המון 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 דברים מסחרים לטובת שמירה על הפלטפורמה שלי ועל האותנטיות שלי ועל השם הטוב הזה שהצלחתי לבנות, גם אם זה אומר כאילו באמת על חשבון להרוויח כסף או whatever, כי תמיד, מה עשיתי עכשיו לגבה? למה עליתי כוח גבוה? תמיד חשבתי על הטווח הארוך, אף פעם לא חשבתי על הטווח הקצר, תמיד זה לא עניין אותי כזה, איך אומרים, לנקוט בברזל כל עוד הוא חם, אנחנו ככה אומרים, כאילו זה לא, זה אף פעם לא היה אצלי, כאילו, אוקיי, יופי, עכשיו יש לי מלא עוקבים, בוא נעשה מלא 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 כסף מהר, כי אולי מחר אני לא יעלם. לא, הראש שלי, שמחר אני יעלם. הראש שלי תמיד היה במטרה של איך אני נשארת רלוונטית לאורך שנים, איך אני צוברת קהל שיהיה איתי לאורך שנים, ותמיד ידעתי שההחלטה העסקית הנכונה זה פשוט לא כל היום לדחוף, כאילו מחירות. ואני יודעת שאנשים שלא הסכימו ויגידו שכן עשיתי דברים מסחרים וזה, וזה סבבה, כי כן, עשיתי דברים מסחרים, אבל תאמינו לי שמתוך הכמות שיכלתי לעשות, שכאילו בעצם הציעו לי לעשות, הייתם יודעים שבאמת אני ממש לא עושה. תחשבו כאילו בזמן האחרון, אולי בשנה האחרונה, אולי ראיתי אולי חמישה קמפיינים, כאילו אולי ארבעה קמפיינים מסחרים שעשיתי, וביוטיוב בכלל לא, כן? ביוטיוב זה כבר, באמת אני לא עושה כלום. אוקיי, אני מרגישה שבכל זאת אני אצטרך טיפונת פודרה היום, כי אני לחוטית מדי כרגע, אז בוא נביא קצת פודרה. אוקיי, תכירו, BBP 2.0, מברשת מאוד מאוד דומה ל-BBP, אבל פשוט מסוג שיער קצת שונה, כמובן עדיין טבעוני לחלוטין. ואני לוקחת בפודרה של הסנסאי הזה, המברשת הזו וואו, לפודרה היא פשוט מטורפת, באמת. אתם תראו עכשיו, מה שאני אוהבת קודם כל בצורה הזה, אני יכולה ממש לדחוס כאן, וכאילו לא להגיע לכל הפנים, אבל תראו, המברשת מדהימה. I love it.
אגב, משהו ששמתי לב, אני כמובן לא ילכלך על אף אחד בסרטון הזה, כי אני לא עושה את זה, אבל אני כן אספר לכם משהו שראיתי, שפשוט היה כזה, אוקיי, ראיתי מותג איפור, שבכאילו העמוד הראשי, בכותרת, כתוב, מותג איפור טבעוני ללא אכזריות, whatever, וכאילו המברשות איפור של המותג הם מ-CRTV. אז כאילו, על מי אתם מנסים לעבוד? ולא רק זה, הם כאילו מדברים על זה, שכאילו, they pride themselves על זה, שזה כאילו מהשיער הטבעי הכי איכותי שיש, ו-whatever. אז איך אתם מעיזים לקרוא למותג טבעוני וללא אכזריות? באמת. וואו, זה פשוט מדהים. אתם יכולים לראות שאחרי שפידרתי, עדיין רואים את הגלו. זה מהלומנייזר שממתחת. That's this guy. טוב, זה כמובן שילוב של הכל, אבל מה עוד צריך לעשות? עשיתי גבות, עשיתי זה, עשיתי זה, עשיתי זה. נראה לי כאילו נעשה שפתיים ונסיים, לא? I think we're good. אני מתה על היפרון הזה של ליל מקיאז', הוא מעולה. עם קרלי בייבל. גוון AI. It's really good. אז אני אגדיל טיפה את השפתיים היום. חולה על זה שכל פעם שאני מגדילה את השפתיים שלי מפרון, מי שירושמת לי באינסטגרם, עשית שפתיים. חולה על זה. זה כאילו, I live for it. בחיים שלי לא עשיתי שפתיים, ויש לי תחושה ש-I never will, כי זה משהו שנורא נורא מפחיד אותי. לא מפחיד מבחינת הכאב. אל תבינו אותי לא נכון. זה מפחיד אותי שאני אראה כמו אלה. אז פשוט, אתם רואים, פשוט עליתי מעל השפה. השתמש באודם הזה של זרה היום. קניתי אותו בניו יורק לפני חצי שנה. תראו זה יובש שיש לי בשפתיים. זה גם נראה פתאום כתום מדי, מה זה? זה לא היה הגוון וגם הריח? נו. אוקיי, הרדתי קצת מזה, that was gross. יש פה איזה סופיה? במקום, יאללה, נשים נלי או סופיה? נשים נלי או סופיה? נלי או סופיה. Let's do נלי. I never do נלי, let's do נלי. בוא נשים קצת נלי. יאללה, נשים קצת קלות, לא, של זה, או שנשים קוקו מעל. יאללה, בואי נשים קוקו. יש פה קוקו? אין פה קוקו. טוב, אז במקום קוקו, אני אעשה... אתם לא... לא איתכם בכלל. אני אשים מעל זה, במקום זה, אני אשים את הגלוס של ג'יין. במקום קוקו. אני רוצה גוון פשוט קר מעל. תראו איזה יפה זה יהיה. אני חולה על השילובים האלה של נלי עם גוונים קרים מעל. כאילו, השילוב של החם והקר ביחד, so perfect. זה גוון יפה, נכון? יואו, אני עוד שנייה באמת נופלת. לא צוחקת. אז אני נורא בלחץ לקראת הסרטון האחרון שלי. וואו, לקח לי הרבה זמן לחשוב על איך אני רוצה לסיים את הערוץ הזה, ואני עדיין עובדת על זה, אבל בקיצור, זה קורה ממש ממש בקרוב, אני ממש בלחץ, ואני מודיעה מראש שיש מצב שהסרטון לא יעלה בדיוק ביום שאני אמרתי שאני אסיים את הערוץ, בגלל שאני רוצה שהסרטון האחרון כאילו יהיה מושלם. אז זה יהיה הכל להפעם, מקווה מאוד שנהנתם. אשלי חופרת ומתאפרת אחרון שעולה לערוץ היוטיוב, אבל אל תדאגו, כמו שאמרתי, הוא הולך לעלות למקומות אחרים ואני לא עוזבת אתכם, והולך להיות מלא מלא תוכן מהמם באפליקציה ובאתר. זה ייקח עוד מלא חודשים, אני באמת עובדת המון על כל מיני פרויקטים אחרים, וחנות פופ-אפ וכולי. תוודאו בבקשה שאתם עוקבים אחריי באינסטגרם, כי באמת זאת הדרך הכי טובה להיות איתי בקשר ולהמשיך לצרוך תכנים שלי. וזהו, שיהיה לכולם המשך יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.